מורי ורבותיי, ראשי ישיבות, רמים, רבנים, ציבור רחב, אינכם מוזמנים לבוא מחר לכנס הגדול שיכריז לעם ישראל כולו שאנחנו קרבה שנת השבע. אנחנו מתכוננים לקבל שנת השמיטה כמו שמקבלים שבת, כמה מקבלים שבת הארץ, ואותנו כולנו יחד רוצים לקבל את השבת ולהיערך בצורה נכונה איך לשמור שמיטה עד כמה שאפשר בימינו גם כן, לקיים את המצווה הזאת בהידור עד כמה שהאפשרויות לנו מגיעות. כולכם מוזמנים לבוא לקראת שבת.